ערב טוב חברים, שלחתי פה את האנשים למשימות, עוד הלילה יש הרבה עבודה ולכן אני לגמרי לבד כאן איתכם. מקווה שהשידור הזה, שאצליח לנהל אותו בעצמי מספיק טוב. נו, מה אתם אומרים? מתרגשים? יש הרבה עבודה לפנינו, התרגשות גדולה ושמחה גדולה. אני חייב לומר לכם שההרגשה היא, לא רוצה להגיד מרוממת, כי זה לא איזשהו, אנחנו אומרים, אל יתהלל חוגר כי מפתח, אנחנו לא שם, אבל הקפיץ הזה שמתחנו והכנו במשך 3 שנים, בצורה מדהימה, הקמנו מפלגה שלא הייתה כמותה בישראל, הקמנו מכשיר פוליטי עם בשורה שמעולם לא היה. לא צריך לחזור על כל הדברים שאתם יודעים, המצע והמבנה הפוליטי והגיוון האנושי ושבירת כל הסטיגמות החברתיות, פה אין דתיים וחילונים ושמאל וימין, ויש כאן בשורה גדולה ששוברת את כל המוסכמות, הכל אל הרגע הזה, וזה בהחלט, יש, איך אומרים, התחושה שלי היא השמחה שבהתרת הספקות. הייתה כבר את השמחה הזו לפני חודש ושבוע, כשנפלו עלינו הטילים ואמרנו, זהו, זה הולך לבחירות, כי בנט אמר שהוא לא, וכן, וזה, והרגשנו שמחה, ואז הייתה ירידת מתח, ועכשיו, הנה זה בא, ויש באמת התרגשות גדולה. הכל מוכן, אנחנו הכנו את הכלים, אני אפרט לכם תכף בהמשך על מה אני מדבר, והכנו את האנשים, וזהו, הכל עכשיו יוצא לדרך. תראו, על מה בעצם הבחירות הללו הולכות להיות? כן, זה הולך להיות על מה? על הסיגרים והשמפניה, על תיק 1,000, 2,000, 4,000, 5,000, 7,000 צוללות, או שרה נתניהו. זה מה שהשמאל מבלבל במוח. זה קשקוש, ואתם יודעים שלאורך כל התקופה הזו בנושא הזה, אני טענתי בנושא הזה התייצבתי לצידו של נתניהו, לא שהוא כזה צדיק גדול, אבל זה לא הסיפור. כלומר, גם ברגעים של שיא הרעש סביב התיקים הללו, אני באתי ואמרתי, נתניהו חייב ללכת. הוא וממשלתו חייבים ללכת, אבל לא מהסיבה הזאת. מן הסיבה העקרונית. על מה הבחירות האלה? הייתי אומר שהבחירות הללו הן בין הייאוש לתקווה. הייאוש, בעיקר של הימין. הימין מונע מפחד ומייאוש. פחד מהשמאל, וייאוש מפני היכולת לשנות משהו. זאת אומרת, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לקבל אחרי הבחירות האלה בדיוק את אותו הדבר, כך אומר לעצמו הימין, בדיוק את אותו הדבר, רק שהפעם זה לא יהיה 500 טילים, זה יהיה 1,500 טילים, זה יהיה 5,000 טילים, ושוב פעם תהיה הפסקת אש, כי אין באמת שום מוצא ושום תשובה ביטחונית. בדיוק את אותו הדבר, רק שהפעם מחירי הדיור לא יעלו ב-14-15%, יעלו ב-200%, כי עכשיו התחלות הבנייה נעצרו. כבר ב-17% ירדו התחלות הבנייה, אז זה רק, כלומר, הייאוש מפני התקווה, מפני היכולת לשעה, הפחד שמה זה לא יהיה השמאל, והייאוש מפני היכולת שלי לשנות, העיקר שנקפיא את המצב הקיים ונמשיך להידרדר לאחור. ומנגד, מה יציע השמאל? מה מציע השמאל? כלום. עוד קצת, מאותה צרה צרורה שהכניס אותנו לאוסלו, ושהימין רק משחזר ומעצים. זאת אומרת, הבחירות הללו הן באמת בין הייאוש לתקווה, בין החסך הגמור באיזושהי בשורה, באיזשהו חזון, באיזשהו התקדמות לאיזשהו כיוון, המשך ההתפרפרות סביב אותו הדבר, לבין גורם אחד בלבד, שעומד מול הימין ומול השמאל כאחד, מפלגת זהות עם בשורה אדירה, גם ביטחונית, גם כלכלית, גם חברתית. חזון ובשורה, חזון של תקווה, חזון של זהות ושל חירות ושל משמעות, והכל מנוסח ומפורט ומאורגן בכלים הפוליטיים, כמעט הייתי אומר מושלמים, לא יכולנו לחלום על יותר ממה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לבנות כאן ב3 השנים האחרונות, ממש בניסי.
אז אנחנו בהתרגשות גדולה. אנחנו מגישים לעם ישראל על מגש של כסף את התקווה ואת העתיד ואת הבשורה ואת מנהיגות העתיד. זה מה שאנחנו עושים בבחירות האלה. ועכשיו אני רוצה לעבור קצת לנושא הטכני. לא שקדנו על שמרינו. אף אחד פה לא חיכה לרגע האחרון. חלק גדול מהדברים שהכנו, שמרנו עמוק, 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 איך אומרים? צמוד לחזה. ויש לנו היום את הצוות הכי מקצועי, והכי יעיל, והכי קריאטיבי, והכלים הכי מקצועיים לנהל כאן מערכת בחירות שופרה דה שופרה, שתביא, אני אומר לכם, בעזרת השם, את הפתעת הבחירות הקרובות. זאת הולכת להיות בעזרת השם הפתעה מדהימה, מה שכאן הולך להיות. שאף אחד לא יחשוב לרגע שמישהו כאן, במטה שלנו, יושב ומחכה לאיזושהי עיצה ולא יודע מה לעשות. הכל כאן הולך לדפוק כמו שעון שוויצרי. אתם תקבלו הנחיות, אם לא תקבלו מיד, זה כי אנחנו לא רוצים לפעול מיד. חלק מהדברים אנחנו נוציא מיד אל הפועל בשלב הראשון, חלק בשלב השני, יהיה לא מעט דברים שנשמור על הרגע האחרון. אני מבקש שאף אחד לא ילחץ. אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו עושים. אנחנו עובדים בתוך תוכנית סדורה ומאורגנת, עם גאנט מסודר ועם כלים ברורים. בהמשך הדרך כולכם, כשהתמונה תתבהר, לא רק לנו כאן בתוך המטה, אתם תראו כאן מכונה משומנת היטב, בכל המובנים של קמפיין ושל צוות מקצועי, הכי מקצועי שיש, יותר מכל מפלגה אחרת, אוקיי? אני מבקש שאף אחד לא ילחץ ויחשוב שכאן מישהו מחפש את עצמו כי לא שמע עלינו בתקשורת למשך כמה שעות, אוקיי? הכל כאן הולך לעבוד בצורה מאוד מאוד מקצועית ומסודרת, ונצטרך את העבודה שלכם, נצטרך את ההתנדבות שלכם, נצטרך גם את הרעיונות וההצעות ייעול שלכם, אבל בלי לחץ. הכל מסודר, יש כאן מנהיגות מאוד מאוד מקצועית לקמפיין הזה. חשוב לי שהנקודה הזו תובן. אני בקמפיין הזה, אוקיי, גם אחראי על מפלגה, גם יושב ראש המפלגה, וגם אחרון החיילים. כל אחד פה יהיה לו תפקיד. בסדר? שהדברים יהיו לגמרי ברורים. אני אומר את זה לכל הפעילים שלנו, לכל המתעניינים. לא לדאוג, אנחנו נכנסים פה לא בכדי היינו במפלגת השלטון 20 שנה, למדנו כמה דברים, ואנחנו הולכים לנהל פה קמפיין של הכי גדולים, אוקיי? עם כל הניסיון, עם כל הידע שצברנו, ועם אנשי המקצוע הכי טובים שאנחנו מביאים איתנו היום, עם תוכניות מסודרות לקמפיין הזה. וכמו שאתם יודעים, במסגרת כמו שהבטחנו וקיימנו, ואנחנו נמשיך לקיים, הולכים להיות פריימריז פתוחים במפלגה. ככל הנראה, כבר ישבנו על הלוחות הזמנים, והם די קצרים בסך הכל, הם לא ארוכים. אנחנו מדברים פה על סדרי גודל של 4 חודשים בסך הכל, מקיר לקיר, כן? ככל הנראה אנחנו מדברים על אמצע פברואר. על אמצע פברואר, משהו כמו עוד חודש ושבוע, לראשונה במדינת ישראל, פריימריז פתוחים. זאת אומרת, כל אזרחי מדינת ישראל יוכלו להיכנס לטלפון הנייד שלהם, או למחשב, ולדרג את רשימת מועמדי זהות לכנסת שחברי המפלגה בחרו בשלב הראשון של הפריימריז הפנימיים. ועכשיו אנחנו נצא לפריימריז הפתוחים. זו בשורה אדירה. זו בשורה אדירה. אני רוצה לומר לכם שלאן שאני הולך, עוצרים אותי כל הזמן סלפי, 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 סלפי. אני תמיד אומר לאנשים, כולל היום, אתה רוצה סלפי בבקשה, אבל מיד אחרי זה אתה נרשם לפריימריז הפתוחים של מפלגת זהות. חשוב לנו שכמה שיותר אנשים יירשמו מראש, זה יקל על התהליך ביום הבחירות. אנחנו הקמנו מערכת שבעזרת השם תהיה מסוגלת להכיל מספרים גדולים מאוד של מצביעים בפריימריז הפתוחים. היום, כמו שאתם יודעים, בהרצאה שנתתי יחד עם המועמדת שלנו, ליבי מולד, בסמינר הקיבוצים בתל אביב, אמרתי לכל השמאלנים של סמינר הקיבוצים, אמרתי, חבר'ה, כבר קיבלתם ליד, בזכות עצם קיומה של מפלגת זהות, כוח של חברי מרכז. כוחכם הפוליטי וכוחם הפוליטי של כל אחד ואחת מאזרחי ישראל, כבר ברגע זה
גדול הרבה יותר, כי אתה יכול להשפיע על מראה או לדרג את חברי המפלגה שלנו. יש כאן בשורה אדירה, בשורה פוליטית. חברי הכנסת מתחילים לעבוד אצל האזרחים. זה מתחיל בזהות, זה יצליח בזהות בעזרת השם, וההצלחה הגדולה, שגם תועיל לקמפיין הכללי של המפלגה ולהצלחה שלה בבחירות בכנסת, זה ברור. ההצלחה הזו תחלחל, והבשורה הזו תחלחל, והתרבות הפוליטית החדשה שאנחנו מייצרים כאן תחלחל אל כל המפלגות בישראל. זאת זהות. זהות לא עסוקה בבישבה של עצמה. זהות לא עסוקה בשחזור הקיים. זהות לא עסוקה בעצמה. זהות כל הזמן מנצחת. כל הזמן דוחפת. לא רק את התרבות הפוליטית בישראל, אלא את הבשורה ואת החזון שאנחנו מתחילים לקבל כהד חוזר מהרבה מאוד כיוונים נוספים, מימין וגם משמאל. אז זה בעניין הזה. כמובן שאנחנו נמצאים בהליך ראשוני של התארגנות מיידית, ואני מניח שתוך מספר ימים התחילו לתת הנחיות מסודרות לכל הפעילים, לכל לוחות הזמנים. אני אסיים בדבר אחד, חברים. זאת שעה גדולה. עם ישראל ומדינת ישראל נמצאים במצוקה גדולה. מעולם מדינת ישראל לא הייתה חזקה מבחינה פיזית, כלכלית וצבאית, כפי שהיא חזקה היום. מעולם לא. כוחנו מדהים לעומת מה שהיה בעבר. ומנגד, מעולם מדינת ישראל לא הייתה חלשה כל כך מבחינה רוחנית, מבחינת הביטחון העצמי שלה, מבחינת תחושת הייעוד והשליחות שלה, תחושת הצדק שעבדה לה. מעולם לא הייתה חלשה כל כך כפי שהיא היום. לחבר את שני הקצוות הללו, את היכולת, את הכלים הפיזיים המדהימים שיצרה הציונות עד היום, עם הבשורה שכל כך חזקה, עם תחושת הצדק והבשורה והייעוד והשליחות, זאת זהות. להתחבר לזהות שלנו, להתחבר לזהות האישית קודם כל, ומכאן לזהות הלאומית. זאת הבשורה של מפלגת זהות לכל עם ישראל. קדימה חברים, קדימה חברים. אנחנו הולכים לעשות את זה, בעזרת השם. הפתעת הבחירות הבאות, הפתעת הבחירות שתיפול באמת על עם ישראל בעוד 4 חודשים. הבשורה המדהימה הזאת של המנהיגות החדשה של מדינת ישראל, אנחנו כאן בשביל עם ישראל. קדימה, להתראות.